חדשות ספורט. יום ראשון 24 ביולי במשחק הכנה ברצלונה ניצחה 1-0 את ריאל מדריד משער של רפיניה במחצית הראשונה. במשחקי הכנה מנצ'סטר יונייטד ואסטון וילה נפרדו בתיקו 2-2. ארסנל ניצחה 4-0 את צ'לסי, מנצ'סטר סיטי ניצחה 1-0 את ביירן מינכן, פריס סן ז'רמן במשחק הכנה ניצחה 3-0 קבוצה יפנית. פריס סן ז'רמן ניצחה 3-0 קבוצה יפנית במשחק הכנה. במשחק הכנה סכנין ניצחה 4-0 את ג'ני מוצר הסרבית. הפועל חיפה הפסידה 0-3 לקבוצה מקפריסין. כדורסל, אליפות אירופה לנבחרות עתודה. נבחרת ספרד ניצחה בחצי גמר אליפות אירופה וכדורסל לנבחרות עתודה את נבחרת ישראל 84-75 בחצי גמר אליפות אירופה לנבחרות עתודה. ספרד תשחק בגמר אליפות אירופה לנבחרות עתודה מול ליטא. היום יהיה גמר אליפות אירופה לנבחרות עתודה. ספרד מול ליטא אחרי שליטא גברה על מונטנגרו בחצי גמר אליפות אירופה לנבחרות עתודה. אז כאמור גמר אליפות אירופה יהיה ספרד מול ליטא בכדורסל. עד כאן הספורט להתראות.